שלום, כאן רנית אלקריף מהמרכז לאומנות צבע החיים. אני הולכת היום להראות לכם איך מכינים נייר ממוחזר. זאת אומרת, איך אנחנו משלב הכנת הנייר דרך העבודה עם הרשתות והכבישה שלו. אנחנו נקבל נייר מאוד מאוד יפה ואתם תראו את כל התהליך. השלב הראשון שאנחנו צריכים זה לקחת נייר גרוס ואנחנו מניחים את זה בתוך גיגית עם מים. אז אחרי שגרסנו את הנייר, אפשר להוסיף לו קצת נייר טואלט אם אתם רוצים. נייר טואלט מרכך את העיסה והופך את הנייר ליותר רך. אנחנו צריכים רשת, לוקחים את הרשת ומטביעים אותה בתוך הגיגית, אפשר לראות. ניתן למים לנזול. למעשה הגודל של הרשת יגדיר לנו את גודל הנייר, אוקיי? הנייר יישב כאן וכל המים ינזלו למטה. אנחנו נהפוך את זה על לבד ונסחט את זה. זה התהליך שאנחנו עושים. לא צריך להוסיף דבק, לא דבק לבן ולא שום סוג אחר של דבק. הנייר הוא מאוד מאוד חזק. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הרשת ואנחנו הופכים את הנייר וסוחטים את כל המים. זה קצת תהליך מלכלך, אבל גם מבוגרים וגם ילדים מאוד אוהבים את זה. במקרה ונהיה חור, כמו במקרה הזה, אני פשוט אסתום את החור על ידי זה שאני אעשה תוספת של עוד נייר. אנחנו יכולים להוסיף פרחים מיובשים. אפשר או לייבש אותם לבד, או לקנות פרחים מיובשים מוכנים. זהו, הנייר שלנו מוכן. זהו בעצם. אני רוצה קצת להראות דוגמאות. אחרי שהנייר התייבש, למעשה קיבלנו נייר ממוחזר, שהוא נייר עם עלים. אפשר בלי עלים, אפשר לעשות גזרי נייר וקולאז' עם כל מיני תוספות. זה למשל הנייר אל המצלמה. נייר עלים נורא מיוחד, אפשר לכתוב פה משהו קטן, שיר או איזשהו טקסט שקשור לבית או לאיזושהי ברכה. אפשר אפילו לקחת חלקים תלת-ממדיים כמו חלקים של גבס או לעשות ניפים או פשוט ליצור דברים עם קולאז', עם מדים ולעשות עבודות כאלה לדוגמה. זה דוגמאות של דברים תלת-ממדיים. אם רוצים לצייר על הנייר ולעשות ממנו בעצם חלק מציור או את כולו לצייר, אני ממליצה לעבוד עם אקריליק. לקחת אקריליק לבן או קצת בגוון של הנייר בז', פרפר או ורדרד, לעשות את כל הנייר עם אקריליק ורק אז לצייר עליו. ציור עם אקריליק הולך מאוד מאוד נחמד עם הנייר הזה. והרעיון האחרון שאפשר לעשות זה לעשות קולאז'. לגזור חתיכה של עיתון שאהבתם, איזשהו נוף, זה יכול להיות נוף ימי או נוף של הרים או איזשהו יער, ופשוט לאפשר ליד לצייר את ההמשך שלו תוך שאתם מכניסים את הצבע לתוך הנייר, וזה גם כן בדרך כלל עבודות מאוד מאוד מיוחדות. מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים, יש סרטונים נוספים שקשורים לעיסת נייר ואתם מוזמנים לצפות בנו ולעשות לנו לייק, ולהתראות בינתיים. כאן רנית מהמרכז לאומנות צבע החיים.